הולך ברחוב, רואה ילדים, מה הם משחקים. פתאום קוראת לי זקנה, ילד בוא תעזור לי לסחוב את הסלים. איזה סלים? אין לך סלים, יש לך רק טלפון. ילד, תוריד, חפרת קדחת בווריד. התכוונתי תיבות עם יהלומים, איזה לג'נדרי, לא נכודים, יושבים פה בצד, תראה בוכים, נשרף כל הכסף. נו עידן, תלחץ את ברגע, תביא את המזל, נביא את המכה, אולי זה גורל. גברת, אני לא מבין מה את רוצה בכלל. תחנה הבאה, ברול סטארס. ברול סטארס, ברול סטארס, כל היום, כל היום, כל היום, ברול סטארס. ברול סטארס, ברול סטארס, כל היום, כל היום, כל היום, ברול סטארס. ברול סטארס, ברול סטארס, כל היום, כל היום, כל היום, ברול סטארס. ברול סטארס, ברול סטארס, כל היום, כל היום, כל היום, ברול סטארס. טוב בוא נעשה איזה לייב, אולי גם נרים פה סרטון. נשאל את הצופים, מה הם אומרים, אולי יזרקו רעיון. רמבל סטארס, ברול סטארס, רמבל סטארס, ברול סטארס, רמבל סטארס, ברול סטארס, רמבל סטארס, ברול סטארס. עידן, יש לך חברה? מה? מה זה? מה את עושה פה?